אני הולך לצלם את השלישייה האלה, עושים אתגר חריף. לא! לא! נעשה את הסרטון, יש לנו אוכלים את המאכל הכי חריף בעולם. תסתכלו את זה, תסתכלו את זה פה, פינגלס חריף. יונתי, אתה מצלם אותו? אמא, בואי שיצלם אותי אוכל את החריף הזה. זה חריף? זה לא חריף. אם יהיה לכם חריף, זה הבגל, מה זה? אמא! אבל... אמרת תקני את האוכל הכי חריף בעולם. בעולם. תרד מהשולחן, אי אפשר ככה. הם עושים פה... אבל חמותי לא באמת אכל את האוכל הכי חריף. הוא אכל 2. הוא אכל 2, יש את 3. לא, יש 5. יש 5. ולברסיק אכל את 3. פייר וולף אכלת 5. אמא תחי. יש ירקות. זה? אמא תחי. מה? הוא אכל את זה וזה חריף לו, נכון? זה? תראה לי את זה בפה, תראה לי את זה בפה. זה מה? הוא שותה. תראו, זה האוכל הכי לא חריף בעולם. אמא, דרך לוקח לי. אפשר לטעום? לא, דרך לוקח לי. אבל אני רוצה לטעום. אמא, בא לי גביע. לא תטעמו. חבר'ה, אני הולך לטעום את זה. 3, 4. בואו לאכול גלידה. זה לא חריף. זה לא חריף. חבר'ה, זה לא חריף. יש סרטונים שאני מסכימה, הוא יודע איזה סרטונים לעלות. אבל תרד מהשולחן, אתה לא יכול לשבת. אבל הוא היה סרטון עם אצבע שלישית. לא. לא, זה היה ככה. זה בטעות עלה לי ככה, אבל זה היה ככה, סתכלי. עכשיו, עזוב את הטלפון, בואו לאכול גלידה. ככה! אנחנו חייבים אני כך. יכולה לעשות כמו לינור. אנחנו